היה רגע מזעזע כזה בדיפלומטיה הישראלית. ביבי הגיע לבית הלבן ונתן לאובמה שיעור, הושיב אותו על הרצפה ונעם לו, ולא שחרר אותו עד שהצליח לעבור את הבוחן פתע שעשה לו. אז זה מה שאני אעשה בשיחה הזאת לנשיאה של הרווארד. שבי, פרופסור גיי, ותקשיבי. הנה, אעביר לך שיעור במזרח התיכון. אופס, סליחה, אני פרופסור גד יאיר, סוציולוג באוניברסיטה העברית בירושלים, ופה זה ערוץ האמת, כל מה שצריך לדעת על אקדמיה, מדע ותרבות. והיום, יום אלו נושאים קשורים זה בזה. נתחיל בענייני נימוסין, גברת פרופסור גיי. תודה באמת. תגובה שלך אומנם איטית, אך משתפרת. יוטה ג' באמת הייתה יותר טובה. לא מושלמת, יותר טובה. ונכון גם, נכון גם שחלפו ימים רבים עד שהסכמת לומר דבר מה מפורש כנגד החמאס, אבל אמרת סוף סוף ואמר די טוב. אז כן, התקדמת. נכון שחלפו ימים רבים עוד יותר עד שהודעת על הקמת ועדת בדיקה להתמודדות עם האנטישמיות בקמפוס היוקרתי שלך, אבל הקמת צעד צעד, זה כמו כיבוש המערב, לקח זמן. אבל בסוף הגעתם לקליפורניה. כך או כך, דומה שאת מתחילה להבין שתפקידך כנשיאת הרווארד נושא עמו אחריות ציבורית הרבה מעבר לגבולות הקמפוס, מה שאת מכנה הקהילה שלנו. כי המסרים שלך מהדהדים מקצות הארץ לקצותיה, מקשיבים להם בכל מקום אפילו בעולם, כותבים עליהם, מנתחים בהם כל פסיק, כמו שיר של אמינם. ואם דברייך נשמעים מהוססים, אם הם מפגינים אמביוולנטיות, אם את נמנעת מלומר דברים מפורשים, מחשש להרגיז מישהו מן הקהילה שלכם, כי אז את מוציאה את דיבתה של הרווארד, את מניחה את יוקרתה של הרווארד על משקל ההיסטוריה ומחוץ לארנק של התורמים שלכם. והאמת היא שעד אתה לא כל כך התלהבנו ממה שהנחת על המשקל בשמה של הרווארד. אנחנו מבינים, שנה ראשונה בתפקיד את צריכה לגדול לתפקיד. זה משתפר גם אם מאוחר, אבל אנחנו נמתין לראות כיצד מנהיגותך ואחריותך יבואו לידי ביטוי גם בהמשך. אם את רוצה, את יכולה לקבל עצות במנהל ציבורי, בקנדי סקול. הרווארד הכי קול ש... כן, לקחו לכם קצת כסף משם. מה לעשות? כמו בהרווארד שלך, קמפוסים רבים בארצות הברית התפצלו במקביל למה שקורה בדרומה של ישראל. הקמפוסים שלכם נחצו, מוסרית וארגונית. נחצו בין תומכי הרדיקלים של האסלאם לבין תומכי היהודים. לא נמצאה דרך אמצע, כי בבסיס העניין אין אמצע. העולם מסובך כידוע. ובתוך כל הרטוריקה והרגשות השוטפים את הקמפוסים שלכם, ניתן לזהות התנגשות ברורה, התנגשות ציוויליזטורית. כי כאשר מנקים את הסיסמאות הפוליטיות ואת השאיפות הפוליטיות מן המילים היפות של חופש הדעה בקמפוסים, מצער, אין כרגע הרבה מילים יפות ומעשים יפים בקמפוסים שלכם באמריקה. ובכן, כאשר בוחנים מה מצעירים סטודנטים וארגוני סטודנטים, מרצים ואפילו אנשי סגל, נשיאות וראשי אגודות מקצועיות, ניתן למצוא קו שבר מאוד ברור. כן, את קו השבר סימנו עבורכם בחמאס, והם דרשו מכם לבחור צד. או שאתם איתנו, או שאתם עם ישראל. ולכן אומרים אנשי החמאס, כל המילים היפות שלכם בקמפוס, אם אתם אומרים פרי פלסטיין, אז אתם איתנו, תודה. אתם תומכים בנו, באזתים, שרצחנו ואנסנו וביקנו ושרפנו וערפנו. כן, אין הרבה אפשרויות לפרשנות של העמידה לצד פלסטין בעת הזאת. אתם עומדים איתנו בתמיכה, לא עם אזרחי ישראל הפלסטינים, אומרים החמאסניקים. אתם גם לא עומדים, ברור, עם הרשות הפלסטינאית המקוללת. אתם עומדים לצידנו, לצד החמאס. כן, הנשיאה גיי, הקמפוסים באמריקה אמרו דבר די ברור, ליבנו מרביתנו עם החמאס. למול זאת, היו בקמפוסים שלכם שתמכו גם בישראל, בעיקר המיליארדרים, כי מרבית הסטודנטים היהודים שלכם פוחדים עד מוות. יש שהסתגרו בספרייה של המכללה שלהם מפחד של לינץ' מהחברים שלהם. רבים מורידים סמלים יהודים וישראלים מחשש שיחטפו מכות. כן, ראינו מכות, סטנפורד, הקשבנו ושמענו, קולומביה, ניו יורק, איפה לא מכות? אבל גם אצל דסנטיס לא נעים, עם צלבי קרס כאלה בפלורידה, אפילו בברנדייס לא הצליחו לגנות את החמאס. גם ברנדייס בחרה צד, עזה וחמאס. אז בואי נבין מה עומד לפנינו, פרופסור גיי. זה שיעור במזרחנות, כזכור. לא תצטרכי רטלין. זה שיעור קצר, מחודד. פרטים יבואו בשיעורי העזר. 5 יחידות למדינות.
מגדילי הראש. מה שאנחנו צופים בו, פרופסור גיא יקרה, זה ה-11 בספטמבר. זו ההתנגשות של האסלאם במערב. במקרה הנוכחי, ישראל מייצגת את המערב, את אמריקה. היא התורנית על הפוזיציה של דר על אסלאם, אדמת הקודש של האסלאם, שאותה רואות קבוצות רדיקליות באסלאם כאדמה המותרת למוסלמים בלבד. כן, אנחנו צופים בהתרחשויות הללו באמצעות ספרו של הפרופסור שלך מהארווארד, סמואל אנטינגטון, התנגשות הציוויליזציות. ומה שקורה בישראל ובעזה זו מלחמת הציוויליזציות. המערב מתגונן מזה והאסלאם התוקף מזה. ועלייך להבין, תלמידה יקרה וחכמה, עם המשכורת שלך בטוח יקרה, שאי אפשר לומר הפוך, אי אפשר לומר שהציונות היא התוקפת את עזה ועזה היא המתגוננת, גם אם זה מצטלם כך. כי אם את קוראת את אמנת חמאס, את מבינה, נשיאה גיי, שהחמאס והג'יהאד האסלאמי ודאעש וחיזבאללה וכולם מתכננים לנקות את אדמת ארץ ישראל מיהודים ומנוצרים. ולכשיצליחו, אף בלתי מוסלמי לא יוותר על אדמת האסלאם. לא אני אומר זאת, לא אנטינגטון אמר זאת, החמאס אמר, שחור הלבן. ואת התמונות שראית בשבעה באוקטובר, התמונות הלא כתובות בהצהרות שלהם, במילים שלהם, באמנה שלהם, דבר לא מפתיע. זו הציוויליזציה של האסלאם הרדיקלי, ואלו הפעולות הפוליטיות, כולל קריאת תינוקות ושריפתם חיים. אלו הפעולות הפוליטיות שהחמאס מבקש לקדם. אז מה שקורה בקמפוס שלך ושלכם זה שיקוף של מלחמת הציוויליזציות שמתחוללת כרגע על אדמת עזה. גם אם הולכים על ביצים ואומרים, לא נעים להגיד עכשיו, יש לנו סטודנטים ומרצים בקהילה שלנו משני הצדדים, או שלושת וארבעת הצדדים, אבל סורי, בערוץ שלי אי אפשר להסתיר את האמת. כן, צד אחד בקמפוס שלך נעמד לצד החמאס, הצד השני לצד ישראל, ושני הצדדים מרגישים צודקים, אבל רק אחד מהם מוכן לעשות בקמפוס שלך את מה שעשו אנשיו או נציגיו מעזה. אלימות יש מצד אחד כלפי אחר בקמפוס. זו ההתנגשות, תוקפן ומתגונן, תוקפן מוסלמי או נוצרי שמזדהה עם מוסלמי ומתגונן יהודי, סיפור של קלאסיקה אנטישמית. וכן, הצד המתגונן הישראלי הבין סוף סוף ממי הוא מתגונן, והוא מגיב בעוצמה, אולי מתוך הבנה, כי כמו שהחמאס הצעיר, האדמה הזאת לא יכולה שיהיו עליה יחסי שכנות עם החמאס. וצריך לומר, ישראל ניסתה, ישראלים כפרטים ניסו חברויות עם הזאתים. אבל תוכנית העבודה של החמאס, הצערות ראשיה ומעשי אנשיה בשבעה באוקטובר, הוכיחו שלא יכול לגור זאב חמאסי לצד ישראל, ולא משנה אם היא כבשה או לא. אז כן, ישראל מגיבה כעת בעוצמה, וליבם של ישראלים רבים עם העזתים הבלתי מעורבים. כואב הלב לראות את האסון שהמית החמאס על תושבי עזה, אבל החמאס לא יהיה עוד, כך אומרת מדינת ישראל. לפני זמן, בקמפיין קודם, נזף מחמוד אבאס, נשיא פלסטין, בחמאס ובראשיו, ואני מצטט, לא אכפת לכם מעזה, הוא אמר, כשהצבא הישראלי תקף אתכם בחזרה, התחבטתם תחת האדמה וברחתם באמבולנסים לסיני, השארתם את תושבי עזה לגורלם, פחדנים ברחתם, לא אכפת לכם מתושבי עזה, מבתיהם ומחייהם, מבחינתכם תושבי עזה הם קורבן ראוי אפילו למען שעל אחד של אדמת הוואקף. אבל איזה אדמה שחררתם פעם? רק ארס הבאתם לעזה. ולא אני אומר זאת, הראיס אומר, נשיא פלסטין, ראש הרשות הפלסטינאית, זה שהחמאס ניסה להרוג כאשר טווח את אנשיו במהפכה הצבאית ב-2005 בעזה. אז כן, זאת עלייך להבין, הנשיאה גיי, ומחר נעשה בוחן פתע לוודא שהבנת. הקמפוסים שלכם חווים כעת את התנגשות הציוויליזציות במיקרו-קוסמוס. מה שקרה בישראל זה 11 לספטמבר שלנו. הנשיא שלך, יוסי ביידן, החמוד, הוא היה ברור ונחרץ. כך גם רישי סונק מאנגליה, כך גם אימנואל מקרון והבלונדה מאיטליה, מלוני והצ'כי והגרמני, כל מנהיגי העולם המערבי ניצבו לצד ישראל. אבל הקמפוסים, בהם היה דומה שאתם התייצבתם לצד אויבי המערב. ומי שמביט מן הצד בפער הזה שבין הבחירה הערכית הברורה של ראשי המדינות במערב, קרי, להתייצב לצד ישראל, לבין הבחירה הערכית הדומיננטית באקדמיות בארצות המערב, כלומר, להתייצב לצד החמאס, מי שמסתכל על זה לא ממש מבין איך איבדו האקדמיות את דרכן,
לכל הפחות איך התפצלה דרכן של האקדמיה מממשלותיהן ומהציבור. זה בהחלט נושא לשוב אליו. עיין ערך ג'וליאן בנדה. רמז, רמז, תקראי בלילה, תשלימי חוסרים, כמו גולני. אז הנה קצת שיעורי בית לסוף השיעור, פרופסור גיי. א', זהי את קו השבר הציביליזציוני החוצה את הקמפוס שלך וירחי סקר מי תומך בחמאס ומי בישראל. ב', פרסמי בבקשה את השמות בסגל האקדמי שלך שתומכים בחמאס וגם את הכתובות שלהם בבקשה. ג' תבקשי מהם להתפטר כבר ביום שני בבוקר. מה? את רוצה עד סוף השבוע? סבבה, קבלי הערכה. תזכרי, אין מועד ב' בהרווארד. ד', תסגרי את הקורסים שוועדת הבדיקה שמינית תיאטר כמוקדי האנטישמיות בקמפוס, ואי, אולי תציל לי איזה מלגה, פרופסור ריח, הרצאה לסגל, על בינה מלאכותית אני יכול, בסך הכל היה פה שיעור די ברור, לא? עד לשיחה הבאה מערוץ האמת, אני פרופסור גד יאיר.